sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to. טוב, אני רוצה להראות לכם משהו מדליק. הבן שלי אכל את זה בשבת, והאמת שראיתי את זה על איזה מישהי שעשתה את זה בחול, ומה זה נדלקתי על זה, למרות שגם בעבר עשיתי אותו דבר עם נייר קרמבו, ואפשר לעשות את זה עם כל דבר. אז מה שאני עושה, מה שעשיתי עד עכשיו שראיתם, זה בעצם בניתי לי ציפורן בג'ל, אבל הציפורן כמובן עדיין לא חזקה, ומה שאני רוצה לעשות זה בעצם להכניס את מה שיש פה לתוך הציפורן, את זה. אז אני גוזרת בדיוק את החלק שאני רוצה, אני קצת אשאיר את הזהב, ואני אמדוד, וזה גדול מדי, אז אני אגזור עוד טיפה. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני אשים שכבה אחת של ג'ל, ועל זה אני אשים את המדבקה. אז אני אתחיל עם הפאוור בונד, שזה בעצם בייס שנותן גוון קצת ורוד לציפורן. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקחת אותו ומניחה על גבי הציפורן. עכשיו באקריל הרבה יותר קל לי, זה ישר נבלע בפנים, בג'ל זה קצת יותר קשה, אבל אני דווקא רוצה לעשות את זה בג'ל. מה שאני רואה פה שזה נפתח לי כאן מהצדדים, אבל אני אשים על זה את הג'ל ואני אבנה במהירות. אני אקח את הסטפ 1 ואני אבנה במהירות. ברור שאני אעשה שתי שכבות לפחות כדי להחזיק את זה יותר, אז אני אעשה פה בחלקים. ממש לשנייה, ואז אני אעשה את השכבה השנייה ממש לשנייה במכונה, רק שהוא יישב לי ולא יזוז, ועכשיו אני אסגור אותו.
אחרי זה בשיוף, הכל מסתדר. ככה זה נראה, מזעזע, אבל אני מבטיחה לכם שאחרי שיוף הכל מסתדר. Searching for a longer day. People feeling like the light. ככה זה נראה אחרי שיופים, ואני רוצה לשנות את המבנה של הציפורן, ולכן אני אשים עוד שכבה, זה לא כזה עבה, ואחרי זה אני כמובן אדקק את הכל. We must never stop the way. Let's jump in. אז ככה זה נראה, ויאללה, בואו נקשט. הכי כיף. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah.